Buonanotte, Mali Gocaro, canzoniere Clovisì. Sì, buon appetito, bel fame. Tre bel fame, buon appetito, buon appetito. Dodà. Buon appetito, Ghila. Ghila, tu è grosso, Ghila. At la ochelet. Lama. Nancy, c'è caffè, ma... Oh, se trebo. Oh, se trebo. Se si bo. Oh là là. אני דואגת לעצמי כך מכל דבר. תראי איזה קור היום. תראי איזה רוח, גילה. אין לי שיניים לחודש. זה בוא, אה? תראי, גם אוכלים את זה. זה תכף תראי, תמלא המקום. כל הקומסינים יבואו בבוקר. לא, לא. יבואו, יבואו, יבואו. שלא יבוא, שלא ילך, שלא יבוא, שלא ילך, ומי שלא רוצה אותי, שלא יבוא לתוך ביתי.